זמן למחשבה. זמן לעצמי. שלום מאזינים יקרים. שמי טל בר, אני יועץ עסקי ומאמן אישי למעלה מעשור. היום אני ארצה לדון איתכם בזמן שלכם עם עצמכם, ולמה זה כל כך נחוץ, חשוב ומיוחד. אז לא, אני לא מדבר על זה שאתם עושים ספורט, וזה נפלא. וכן, אני מבין שלרוב אין לנו זמן, ואם כבר יש, אז אנחנו מעדיפים לנצל אותו למנוחה. אז שנייה, לפני שאנחנו מתחילים עם כל התירוצים, תקשיבו לזה. אני מציע שהצורך בזמן עצמי הוא לא נתון לשיקולכם בכלל. היות ובמידה ולא תאפשרו לעצמכם את הזמן בצורה מסודרת ומוסדרת, הטבע באיזשהו שלב ואופן יכתיב את הקצב ויכריח אתכם לנוח. אז לפעמים הכל בסדר, ואין כל סיבה לנוח. או שלחילופין, אנחנו מתרסקים לתוך תאום של חוסר ודאות ואי הצלחות. לעתים אנחנו גם נכנסים לתקופות קשות, תקופות חדשות, והשגרה רק מקשה עלינו. אבל אל לנו לחכות לברקס מהטבע. בואו נעצור ונחליט. אנחנו לוקחים לעצמנו פסק זמן קבוע ומעצים שהוא רק שלנו. אז איפה נתחיל? נתחיל בשתי עובדות חשובות. אחת, הזמן הקבוע הזה הוא שלכם בלבד, הוא מגיע לכם, ויותר מזה, אתם צריכים אותו. ושתיים, יש לכם את האפשרות לפנות לעצמכם אפילו שעה אחת בשבוע, שהיא רק שלכם. אחרי שהבהרנו את שתי העובדות האלה, בואו נעבור לדבר על הגוף שלנו. נתחיל בסוד קטן. הגוף הוא מכונה שזקוקה לטיפול ותפעול כמו כל מכונה אחרת. רכב, אופניים, קורקינט, כל מכונה שתוכלו לחשוב עליה. וגם, או בעיקר, מגיע לנו לטפל, להתנקות. בעיקר מגיע לנו להקל את מה שאנחנו עוברים, ולהגיע להתמודד מול הדברים מתוך מקום חזק ויציב ככל שניתן. אז איך הזמן הקבוע הזה יכול לעזור לנו? קודם כל, בזה שאנחנו לבד, עם עצמנו, עם המחשבות שלנו, האירועים שאנחנו עוברים והשקט שלנו. מתוך זה נוכל גם לעבוד על הפרופורציה. שאגב, ככל שנתרגל יותר לקחת דברים בפרופורציה הנכונה להם, זה ילך ויעצים ויגיע באופן טבעי. למה הפרופורציה חשובה? א', מה יוצא לנו מהיסטריה? בדרך כלל קמטים והתקפי לב. וב', בואו נודה בזה, יש לנו מלא בעיות. וכשנפתור אותם, יגיעו עוד ואז עוד, וצריך לזכור שבלי הפרופורציה, הבעיה הקטנה עלולה להפוך לגדולה יותר. וכך גם הפתרון שלה. בנוסף לכל זה, הגיע הזמן שנלמד שיטה לטיפול בנושא. והשיטה הזו היא הזמן שלנו עם עצמנו. בואו נהפוך לבעלים של החוויות והפרופורציות של החיים שלנו. מתוך זה, אולי גם נלמד לקבל את עצמנו כמו שאנחנו, לקבל את הבעיות שלנו, להבין שהן רק שלנו. אולי גם נבין שאנחנו פה, בנקודה הזו, עם הבעיות האלה, מסיבה מסוימת. ונבין שנוכל לעבוד על זה עם עצמנו, כדי לצאת מהמקום הזה. אז תאפשרו לעצמכם, זמן עם עצמכם, בטיול רגלי, בנסיעה ברכב, נשמו עמוק, כי בסוף, לא משנה מה יקרה, אתם צריכים את זה, בשביל הנפש, בשביל הבריאות. כשהאתגר הבא יגיע, כי הוא יגיע, ושוב נתכנס לתוך עצמנו, הפעם נזכור, שאולי רק הפעם נוכל להכיל את זה אחרת. אז אם נשארתם עד עכשיו, א', אתם אמיצים, וב', כנראה שיש לכם קצת זמן. נסיים באפלטון. המחשבה היא שיחה של הנשמה עם עצמה. אנשים אומרים לי, אני מוצף במחשבות, אז לקחתי כדור כדי להשכיח, להתנתק. אז אני אומר לא, תחשבו, דווקא תחשבו. תודה על הקשב, נשתמע בפרק הבא.